שלום, בסרטון זה אנחנו נצפה בהתנהגות מאוד מאוד מעניינת של הקרפדה. ולמה הכוונה? הכוונה זה להתנהגות הטריפה. כמו שציינו קודם, כל הבוגרים של הדוחאים העכשוויים, אלה שחיים כיום, הם למעשה טופים. והתנהגות הטריפה של הקרפדה זאת התנהגות ממש מאלפת. נתחיל מנקודה מאוד מאוד חשובה. הקרפדה לא יכולה להבחין בטרף שלא נע. בדיוק הפוך מאיתנו, היא לא מסוגלת לראות חפצים שהם סטטיים, חפצים שהם לא נעים. לכן חשוב מאוד שהטרף ינוע. אם אנחנו היינו יכולים לקחת איזשהו נייר מחובר לחוט ואנחנו מניעים אותו מול הקרפדה, אז למעשה הקרפדה תתחיל לרדוף אחרי הנייר הזה, ואם אנחנו את הנייר הזה, אנחנו נעצור אותו, הקרפדה גם תעצור את כל התנועות שלה. ואז אנחנו רואים שיש איזושהי התייחסות, מבחינת הטריפה של הקרפדה, התייחסות שונה לסוגי טרף שונים. כמו למשל, אנחנו יכולים לדבר על זחל של חיפושית הקמח, שהיא נעה פחות או יותר קצת באיזשהן תנועות מסוימות. אנחנו יכולים לראות חשופית, ‫חשופית בקושי נעה עד שהיא זזה, אז למעשה זה לוקח הרבה זמן. לכן, מה שיש לנו זה שקרפדה... להתנהגות הטריפה שלה, היא תתגרה הרבה יותר כשאנחנו נציג לה איזושהי חבית שהיא רצה הרבה יותר במהירות. כלומר, מהירות התחבית, כן, למעשה תגרה הרבה יותר את התנהגות הטריפה של הקרפדה מאשר החשופית שאינה לאט לאט. אנחנו צריכים להוסיף עוד כמה דברים בקשר לעיניים של הקרפדה. שדה הראייה למשל. אנחנו רואים כאן שבעצם העיניים של הקרפדה הן ממוקמות בצידי הראש. בכל עין יש לה שדה ראייה רחב. עין שמאל רואה לצד שמאל, עין ימין רואה לצד ימין. זאת אומרת ששדה הראייה למעשה הוא רחב מאוד. אבל יש לנו מקום בקדמת הראש, איפה שאנחנו רואים ששדה הראייה של עין שמאל ועין ימין מצטלבים, ‫ושמה יש לנו ראייה תלת-ממדית. מה הפירוש של ראייה תלת-ממדית? למעשה זה מה שנותן לקרפדה או לכל טורף אחר, זה נותן לו את האפשרות ‫לאמוד את המרחק לטרף. כי בעין אחת אנחנו לא יכולים לראות את המרחק, לא יכולים לאמוד את המרחק לטרף. בשתי העיניים, ברגע שהזווית, שתי זוויות למעשה מצטלבות, אנחנו יכולים כן לאמוד את המרחק. לטורף אין לו שום אפשרות להתחיל כל מיני ניסיונות כדי לדעת אם זה שני סנטימטר, שלושה סנטימטר, ארבעה סנטימטר. הוא צריך פשוט לתפוס במכה הראשונה את הטרף, אחרת הוא יישאר רעב. אז עכשיו שהסברנו את הדברים האלה, בואו נראה בדיוק את ההתנהגות שלה. אם אנחנו נניח איזושהי חיפושית קמח בצד הראש של הקרפדה, התנועה של חיפושית הקמח למעשה תגרה. אבל מה תעשה את הקרפדה ברגע שהיא רק רואה את זה במישור אחד ולא בתלת ממדיות? הדבר הראשון שהקרפדה עושה, היא פשוט קופצת לצד, ואז היא רואה את החיפושית ‫בראייה תלת-ממדית. היא יכולה עכשיו ללמוד את המרחק בינה לבין הטרף. ואחר כך, מה היא תעשה? היא פשוט תעשה צעדים קטנים כדי להתקרב. לקראת הסוף, מה היא עושה? היא מטה את הגוף קדימה, וברגע שהיא נמצאת במרחק... מאוד מאוד קרוב. איפה שהלשון מאפשר לה להוציא את הלשון החוצה, היא פשוט תוציא את הלשון, תיתן לו סתירה עם הצד החיצוני של הלשון, ועם הלשון הדביקה הזאת, למעשה היא תכניס את זה בחזרה לתוך הפה. בואו נצפה בהילוך האיטי ונראה את כל התנועות שכרגע תיארנו. הקפדה תסתובב ותפנה את הראייה התלת-ממדית לכיוון הטרף. ‫תתקרב, ולקראת הסוף ‫היא תטה את הגוף כלפי הטרף, ‫היא תוציא את הלשון במהירות מאוד מאוד גבוהה, ‫והיא תדביק בקצה הלשון את הטרף ותכניס את הלשון בחזרה. בואו נראה... איזשהו פרט קטן בקרפדה המשומרת. אנחנו ראינו שהלשון נשלפת החוצה, אבל בעצם הלשון מתגלגלת החוצה, למה? כי הלשון מחוברת לקדמת הפה, לא כמו שאצלנו. אנחנו יכולים להוציא את הלשון, אבל הקרפדה למעשה מגלגלת את הלשון החוצה, ואחר כך מגלגלת אותה בחזרה, כפי שאנחנו יכולים לראות בקרפדה המשומרת הזאת, אם הלשון מחוברת לקדמת הפה. מהו ההסבר שהיא צריכה לעצום את העיניים על מנת לבלוח? אם אנחנו מסתכלים על הגולגולת של הקרפדה, אנחנו רואים שחלל הפה מחובר לארובת העיניים. אנחנו רואים את הלסת התחתונה, את הלסת העליונה, זה חלל הפה. ואם אנחנו מסתכלים על ארובת העיניים, אנחנו רואים למעשה את חלל הפה. ברגע שהלשון מחוברת הפוך ממה שאצלנו, היא לא יכולה לדחוף את המזון אחורה. עם הלשון כמו שאנחנו עושים, אלא היא חייבת מנגנון אחר. הכנסת העיניים אל תוך על הפה, ואז המזון נדחף אחורה. לסיכום, מה אנחנו ראינו בהתנהגות של הקרפדה, התנהגות הטריפה של הקרפדה? מהירות הטרף היא מאוד מאוד חשובה ‫לגירוי של הקרפדה כדי לאכול. אנחנו ראינו שיש לנו לשון נשלפת. ודביקה שמתגלגלת אחר כך פנימה ואנחנו רואים שעצימת העיניים עוזר לקרפדה לבלוע. לסיום אני רוצה לציין שבעצם זה קורה בחלק מחסרי הזנב היבשתיים כי קיימים דו חיים שאין להם לשון ולכן הם לא אוכלים ככה והסלמנדרה שהיא גם יבשתית היא גם לא אוכלת ככה היא תבוא והיא תאכל כמו כל בעל חיים אחר. אני מקווה שנהניתם.